משחק תפקידים עם מאיה בכה, פודקאסט על משחק, על החיים ומה שביניהם. היי לכולם, לצופות, לצופים, למאזינות, למאזינים. Uh, הפרק של היום הוא פרק קצת שונה, uh, האווירה שלו היא גם טיפה uh, אחרת. Uh, היום אין לי אורח או אורחת, בעצם היום אני קצת לקחתי על עצמי את התפקיד, את הכובע. גם של המראיינת וגם של המרואיינת. בחרתי קצת לפני יום כיפור מאוד מאוד שונה לצערנו בשבוע הזה של יום הזיכרון לשביעי באוקטובר, שנדמה שזה בכלל לא יום זיכרון, זה בעצם זיכרון שמתהווה, הולך ומתהווה ונראה, מרגיש כמו יום זיכרון אחד ארוך. בחרתי לדבר גם על התחושות שלי וגם על נושא המשחק בתוך ימים כל כך קשים, כל כך כואבים, ולפרק את המושג הזה גם מהקונוטציה היותר שמחה, יותר שובבית, יותר ילדית. חשוב לי להגיד בנימה אישית שאני לא מדברת ממקום של חכמה גדולה. אני פשוט חשבתי שנכון יהיה לשתף אתכם גם בתחושות שלי וגם במחשבות שלי מתוך חיי היום-יום הכל-כך קשים של הימים האחרונים. ואיפה נכנס הנושא הזה של דמויות, של הקשבה, של פרסונות, של אמפתיה, של פרופורציות ושל קהילה. ואולי אולי בסוף הפרק הזה נמצא איזושהי תקווה יחד ואם הגעתי לתת ולו שביב של הדבר הזה ולו למישהי אחת או, או, או בן אדם אחד אז נאמר אומר, אמן. אני כן משתפת שהרעיון ליצור את הפרק הזה נבע מתוך מעמקים מאוד מאוד כבדים שהרגשתי השבוע. אני חושבת שנדיר הבן אדם שלא הרגיש את העצב האינסופי הזה שכולנו מרגישים כרגע, ואולי אפילו ייאוש. ושמתי לב שאני נעה בין מצבי צבירה כל כך שונים וכל כך משתנים בהתאם לסביבה שלי, בהתאם לתפקוד שאני אמורה לספק. אם כאימא ואם כבת ואם כבעלת עסק ואם כבעלת פודקאסט ואם כ... כחברה. ובאמת חשבתי על זה שאנחנו יכולים לשים על זה זרקור. ובעצם לשים לב, גם בזמנים האלה, איך אנחנו משחקים כשאני יכולה להיות אכולת אשמה או, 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 או עצב על העדויות הלא נגמרות האלה שמגלים לצערנו כל יום מחדש. ובאותו רגע ניגש אליי אחד הילדים שלי ואני אמורה לספק איזושהי מסכה אחרת לגמרי ממה שאני מרגישה. אלה כישורי משחק ובאיזשהו אופן אני חושבת שהסיבה לדבר על זה היא שיש בזה אולי גם קצת תקווה. כי זאת אולי דרך להתמודד עם הימים הקשים האלה ולזכור שלפעמים, אם אנחנו רוצים להיכנס להוויה מסוימת, היא לאו דווקא תבוא רק מבפנים. יכול להיות שהיא דווקא תבוא מאיזושי, מאיזשהו אילוץ חיצוני, כמו במקרה הזה שתיארתי, ילד שצריך עזרה עם שיעורי בית או ילד שיש לו שאלות קיומיות כאלה או אחרות. וזה מכריח אותנו פתאום לצאת מהורינו ולצאת מהמצב שבו אנחנו נמצאים ולהיות דמות אחרת. במשחק יש כמובן גם את הנושא הזה של אמפתיה, שאנחנו מדברים עליו בפרקים האלה של הפודקאסט, אני באופן אישי כותבת על זה המון, וכמובן בסטודיו פוגשים את הנושא הזה של כניסה לדמות, מחשבה על האחר. ראייה עם פרספקטיבה גדולה יותר, עם מצבים מסוימים. אז נכון שזה דבר שנכפה עלינו, נכון שזה דבר שאנחנו כל כך היינו רוצים להיות בלעדיו, אבל העובדה היא שהאסון הזה קרה, והחיים ממשיכים, ואנחנו רוצים ללמוד איך להמשיך אותם בצורה הטובה ביותר. והכלים האלה של עולם משחק, אלה הכלים שאני מכירה הכי טוב. ואני שמחה לשתף אותם איתכם. חשוב לי לחדד, כשאני מדברת על פרסונות ולעטות פרסונות שונות, זה בשום אופן לא בא על חשבון המקום החשוב והמכובד שאנחנו צריכים לתת, לפחות לטעמי, לעצב ולרגשות הנלווים אליו. זה יכול לנוע בין דכדוך, וזה יכול להגיע גם לייאוש. חשוב לי לשתף את זווית הראייה שלי בנושא. לא להתכחש אליהם, לתת להם מקום, להבין שיש אמרה שאומרת, The only way out is through. הדרך היחידה לצאת ממצב מסוים, היא לעבור דרכו. ולא להתכחש, ולתת זמן לאבל הזה. ולזכור שכנראה החיים גדולים מכל... התחושות האלה יחד הוכיחו את זה בדרך הקשה. הסבים והסבתות שלנו ודור האנשים שעברו את השואה הגדולה בלי להמעיט במה שקרה לפני שנה. אני מאלה שחושבים שהייתה כאן שואה, באיזשהו אופן היא עדיין מתקיימת. אני לא מדברת על החטופים שזה ברור, אני מדברת גם על המשפחות שלהם. שואה יכול להיות גם רק מספר, מבחינת עוצמות הדברים. היו פה זוועות גדולות שלא כדאי לברוח מההתעסקות עם האסון ותחושת הכאוס והעצב והאבל לפני שניגשים לשלב הבא. Uh, השלב הבא הוא באמת uh, הבנה של עצמנו ושל האחרים שסביבנו. Uh, ומתוך הראייה את האחר, כמו שעושים שחקנים, הם בעצם מבינים את הדמויות שלהם, הם חוקרים את הדמויות שלהם, הם מתעניינים בדמויות שלהם ומסנגרים על הדמויות שלהם, ולא חשוב איזה דמות uh, האפלה ביותר. מתוך כך אנחנו יכולים לקבל פרספקטיבה. ולקבל כוחות מהפרספקטיבה הזאת, וגם כוחות uh, לשלב העוד יותר מתקדם, לראות איך אני יכולה לתרום, איך אני יכולה uh, לצאת מהורי וקצת לאזן את החוסר איזון שקיים כרגע בחברה. יש אנשים... ששפר מזלם, אני אגב אני ביניהם שתודה לאל לא ממש מכירה מישהו מהמעגל הראשון, בעצם הנה, אני אמרתי את זה וזה גם לא כזה מדויק, אני כן מכירה אנשים שעוברים את התופת, אולי לא ברמה הקרובה קרובה קרובה ועדיין, ולצד אנשים כמוני בחברה הקרובה שלנו יש כל כך הרבה אנשים שחווים תופת, תופת לכל דבר. אני חושבת שחשוב לראות את זה, וחשוב לראות איך אנחנו יכולים לעזור, ואיך אנחנו יכולים לתרום מהקטן אל הגדול. אני לא חושבת שצריך לפתוח בהכרח חמ"לים גדולים, ובהכרח לצאת להתנדבויות של שעות במרכז כזה או אחר, במטה כזה או אחר, אם אי אפשר. אבל לא להמעיט במה שכן אפשר. זה המעט נחשב ונספר מאיזשהו אופן אני מרגישה שהפודקאסט הזה הוא גם איזושהי אה, תרומה שלי למצב, ולפחות ככה אני רוצה להאמין. והנתינה הזאת מחזקת. אני חושבת באמת שהנתינה הזאת היא, היא איזושהי דרך אה, קצת רוחנית להתחבר יחד כעם, כקהילה. ואולי מכאן יתחיל איזשהו ניצן של ריפוי. והריפוי מתחיל מבפנים. עצם הנתינה היא דבר מחזק, זה לא דבר חדש, זה בטח לא אני המצאתי, אבל מעבר לנתינה יש גם איזושהי עטיית מסכה חדשה, אם אנחנו נאמנים למהות של הפודקאסט הזה. יש איזה כובע חדש, שבאופן אוטומטי אנחנו... חובשים אותו, בלי בכלל לשים לב. ולו רק הפרסונה הזאת של הדמות החזקה יותר, המשמעותית יותר, זאת שיש לה מהות וערך ותכלית. וזה דבר מרפא, כי כשאנחנו נמצאים בתוך העצב והייאוש וה, והמחשבות הקודרות, ובאמת שלא קשה להגיע למחשבות האלה כרגע, יש משהו בכובע החדש הזה שמאפשר לנו. לראות את הדברים אחרת, ממעגל אחר, מפרספקטיבה אחרת. וגם ברמה הקהילתית, אנחנו באמת יכולים לשים את השנקל שלנו, מה שנקרא, ובאמת להיכנס ככוח שבאופן מורלי גם תורם לחברה כולה. וזה מתחיל מאוד מאוד מקטן. את הקטן הזה אני הייתי מאוד מאוד רוצה שנזכור לספור ולא להמעיט בו. כי עוד קטן ועוד קטן ועוד קטן, וכל אחד שנותן את, ה, את, ה, את מה שהוא יכול. לא מזמן אמרתי לחבר, חצי בצחוק וחצי, הרבה הרבה מאוד ממקום כואב, שלפעמים בעת הזאת אני קצת מקנה באנשים שאין להם ילדים, בעיקר כי לכאורה נחסכת. דאגה נורא נורא עמוקה שכל הוריהם מכיר. והוא אמר לי שהוא מבין למה אני מתכוונת, ויחד עם זה הוא אמר שדווקא הילדים הם אלה שנותנים כל כך הרבה כוח וכל כך הרבה משמעות. ואני מסכימה עם מה שהוא אמר, אני, כמובן שכשאמרתי לו את הדברים אמרתי את זה ממקום שלא באמת התכוון לזה, אבל אני כן יכולה להגיד שמתוקף התפקיד שלי כאימא, אני אותה על עצמי את הדמות של החזקה, את הדמות שיודעת את הדרך, שנותנת אור ותקווה, ובסופו של דבר הסממנים הלכאורה חיצוניים האלה חודרים פנימה. ואני באמת מאמינה שעבודת דמות זה עבודה שהיא כל הזמן... לוקחת את האפקטיביות שלה גם מבפנים וגם מבחוץ, גם מסממנים חיצוניים כמו לבוש ו והתנהגות וכמובן שפת גוף וגם הבנה עמוקה של המניעים שלנו, של הפסיכולוגיה שלנו. ואם אנחנו ממשיכים לדבר על משחק ועל אותה תקווה, אז כשאנחנו רואים את התקווה הזאת או מדמיינים אותה זה גם הזמן אה, לשמר את זה, ולש... ו... וככה לראות את התמונה הזאת בעזרת הדמיון, גם בעזרת המשחק אה, של היום שאחרי. אני יודעת שזה מושג שאנחנו שומעים פחות ופחות, לצערי הרב, אה, לצערנו, אבל כן לזכור שיהיה, יהיה יום שאחרי כל הדבר הזה, והדמיון שאנחנו רוצים להשתמש בו, כמו ששחקנים משתמשים בו, זה הכוח שלנו, ובואו ניתן לו הרבה יותר מקום והרבה יותר קרדיט והרבה יותר תפקיד ממה שאנחנו נוטים לתת לדמיון וליצירתיות וגם לשמחה, דרור, ושזה גם בסדר. זה בסדר לנוח וככה למצוא את עצמנו בתוך המעגלים האישיים ולמצוא נקודות שמחה. ביום-יום, אם זה ילדים, אם זה איזשהו הישג בעבודה. בסופו של דבר, אני חושבת שהרבה אשמה שאופפת אותנו, היא לא דבר שתורם בשום דבר. היא לא דבר שמקדם בשום דבר, ואנחנו להפך רוצים להיטען בהישגים קטנים כגדולים. להתאים את מי שאפשר, אם זה את הילדים שלנו, ואם זה את הקהילה הקרובה, בתי ספר, גנים. הדברים האלה, כמו שאמרתי מקודם, נספרים. ופה לדמיון ולאומנות וליצירה, יש מקום גדול, גדול וחשוב. וזאת הדרך שלי, להתחבר ליום הכל כך כואב הזה שחווינו השבוע. שלצערי עוד ממשיך, ממשיך באוויר השביעי באוקטובר ורגע לפני יום כיפור להסתכל פנימה ולסלוח לפני הכל לעצמנו לתת דרור לשלל הרגשות שאנחנו חווים כרגע השליליים והחיוביים ולהצטרף לתפילה ענקית לפני הכל לשובם של החטופים, החיים והמתים הביתה. להחלמה של הפצועים, הפצועים בנפש והפצועים בגוף. לחיזוק המשפחות הכואבות את לכתם של היקירים שלהם. ולתפילה עמוקה לתיקון ולריפוי שלנו כחברה, שלנו כאנשים, שלנו כעם. ומי ייתן שבשנה הזאת אנחנו נתחיל לראות את התקווה ואת האור בקצה של כל החושך הזה. תודה שהקשבתם ואנחנו נתראה בפרקים הבאים.